שלום חברים, כאן אורל גנטמן ואני בסרטון של קלאש רויאל צ'יטים. קודם בשביל סתם הכיף בואו נשנה לנו שם לסופרסל, זה כיף. אבל אתם יודעים מה קרה חברים? אני עשיתי בקלאש רויאל האמיתי, איך קוראים לזה? שיניתי בשם האמיתי שלי לסופרסל, אז לא קיבלתי בן, זה מה שמוזר פה. בסדר חברים, אני הולך לעשות פה עכשיו אתגר. האתגר זה פשוט יהיה מה שעכשיו נבחר פה בתיבה, יהיה לנו ואל תדאגו חברים, סליחה על הדיבורים אבל תחכו. יש לי די כזה, זה משהו קול. האיש הזה הוא מוריד איזה 400 דמג' במכה אחת שהוא רק מתקרב לטאוור, או במכה אחת שהוא מביא לאיש, הוא כבר הורג אותו. אני אספר לכם על כל הקלפים עכשיו. קוראים לו מג'ה קינג, ואמרתי לכם מה הוא עושה עכשיו. זה בלון שפוגעים בו רק איזה 3 מכות והוא כבר מתפוצץ. אתם רואים, יש לו בלונים פה למעלה, וקוראים לו סקלטונס ברל. קוראים לו סקלטונס רק בגלל שמתי שהוא מתפוצץ נהיה לו פשוט המון סקלטונים שמתחיל, וזה חברים כזה כמו שכחתי איך קוראים לזה, חכו, הוא כמו הקנון, רק שהוא יכול גם ללכת ויש לו גם קצת חיים. הוא יכול כאילו לנסוע עד לטאוור והוא כאילו נותן פיצוצים כאלו ויש לו 2 חיים. וזה חברים, שכחתי מה זה, אני לא יודע, לא שיחקתי בו עדיין. בסדר, בואו נעשה דק משלנו, נשים באמת, לא נשים את הקומונים הגרועים האלו. בואו נשים במקום זה, לא, כן, גרייביארד. חברים, תצלמו ממה שקורה עכשיו, מהרעש הזה, סליחה פשוט, אבל עכשיו יאללה בואו נעשה את זה. בסדר, אני שם את המג' קינג, אני אשים אותו גם עם הבנדיט, דווקא לא, אולי אני כבר אעשה למתקפה כזאת. כן, זה אתם יודעים כבר מה הבנדיט עושה, אתם יודעים. חברים, אני סתם מה אני עושה? יותר טוב לשים, לא חברים, רק לא חייב להתאים את זה. אני אחזור אליכם רוצה שאני אצליח לעשות. בסדר חברים, חזרתי אליכם.
בוא נעשה את זה. זה באמת. רק לא נוציא אותם. אני אחזור אליכם עוד פעם מתי שאני אסיים להוריד. אני חזרתי אליכם אבל שזה יעבוד לי. תעבוד. לא קטן. אפילו 50 זה לא. עכשיו זה יעשה לי עוד פעם ולקום. אני לא מוותר. אני חייב לעשות את זה. בוא נצא מזה עכשיו. בואו נעשה את זה.